שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של עת חפירה. היום אני אחפור לכם על מה עושים כשעת ישן צריך רענון קטן בבריאות שלו. אז ככה, יש לי כאן עת אחד קצת ישן אצלי, שהוא כבר שנה ומשהו אצלי, אולי ראיתם אותו בסרט קודם. כאן יש לי שני עתים חדשים, שוב בשבילי, זה עתים בני אני חושב 80 וכן, כמאה שנה, שניהם של ווטרמן. קניתי אותם עכשיו במחירה פומבית מעזבונו של איש שהיה ידוע מאוד בישראל בענייני עתים, הייתה לחנות ענקית באלנבי, שמו היה משה הכהן, והחנות הייתה מעת לעת, שתיים, עם תת ולעת עם תת. ובחנות הזאת היו לו הרבה עתים, והיה לו גם את האוסף הפרטי שלו, ובנוסף באיזשהו שלב הוא עשה עסקה ורוקן, אני הבנתי, בית ממכר עתיקות כזה, בית מחירות פומביות בריטי שהיה מלא בעתים ישנים, ובקיצור הרבה עתים הולכים להימחר לאט לאט על ידי היורשים שלו, הבן שלו כנראה, באחד מבתי המחירות בארץ. ומצאתי שם נגיד את העת הזה של ווטרמן. אנחנו מדברים על דגם מאוד דומה למשהו שהיה לי כבר קודם. אין בו הרבה מיוחד, יש בו גולדפיל, איזושהי הקדשה של כנראה איזושהי חברה או ראשי תיבות של בן אדם, אני לא יודע. הרבה דגמים כאלה היה פשוט מקום מיועד לחריטה. אחרי שהבן אדם היה קונה את זה, מבקש בחנות לחרות את ה-initials שלו או משהו, כמו שאתם רואים עדיין את הידית המקורית שכתוב כאן Ideal, שזה היה אחד המותגים שלהם. אני לא יודע למה על הרבה ווטרמנים כתוב Ideal על גם הציפורן, ווטרמן Ideal, וזה זה כנראה, זה לא סדרה בדיוק, זה לא יודע. על כל פנים, השם שלו זה כנראה, אם אני הבנתי נכון כאן, 0552, יש לי גם 0352 שנראה ממש דומה לו. מה שלי אכפת, ובגלל מה שאני קניתי אותו, זה שהוא פשוט לא ממש wet noodle מה שנקרא, אבל הוא מאוד גמיש ועושה פלקס מאוד נחמד. אבל מה, כשמגיע עת כזה, אתם יכולים לדמיין שצריך לבדוק אותו קודם כל, וברגע שהוא הגיע אליי ליד, לא יכולתי עד שלא שילמתי עליו נגיד בבית המחירות הספציפי הזה, במקומות אחרים נותנים לך להרגיש, אבל אתם רואים מה קורה כאן. ככה לא אמור להגיב מוט הפעלה בעת שיש בו סק. ואכן, כשפותחים אותו, אתם רואים, יחסית בקלות זה נפתח, אין כאן הברגה אפילו, זה פשוט צמוד. ואם זה מפסיק להיות צמוד בגלל שכאן יהיה חריץ נגיד בגלל זוקן או משהו כזה, אז צריך לפעמים גם להדביק את זה אחר כך. אבל כל פנים, יש לי כאן בפנים, אפשר לשמוע את הצליל החלול בפנים, יש לי את המנגנון של מה שנקרא הפרשר בר, המקל לחץ שהדבר הזה מפעיל. תחשבו שכאן יש מין מקל ארטי כזה, רק ממתכת, והוא לוחץ על השלפוחית, שעוד רגע אני אראה לכם איך אמור להיראות, וכשאתה לוחץ אותו ככה, הוא מתרוקן מאוויר, וכשאתה מחזיר אותו לכאן, אז הגומי רוצה לחזור לצורתו המקורית, אז הוא שואב את מה שיש, מחכה לו בקצה הזה, וזה בדרך כלל או אוויר או דיו, או מים אם אתם באמצע ניקוי. עכשיו, מה שקורה זה שכאן הגומי הזה הוא גומי טבעי, הוא באיזשהו שלב גם מתקשה וצריך להחליף אותו. יש עוד מעט מקומות בעולם שמייצרים כאלה, אבל כנראה שיש לזה עדיין מספיק דרישה. ופשוט צריך להדביק אחד חדש כאן לפייה. הם לא מגיעים בהדבקה עצמית, יש מעט מאוד חומרים שאפשר להדביק איתם שלא ישפיעו כימית על הגוף של האבונית, על הדיו שבתוך הסקיק. יש מעט מאוד אופציות, אי אפשר סתם ככה לקחת כל דבק מגע או איזה סופר גלו או משהו כזה. אנחנו נשתמש היום בחומר שנקרא שלק, ועל זה עוד פרטים. בקיצור, מי יכול לתקן דבר כזה?
פעם היו הרבה חנויות עתים ומתקני עתים בארץ. היום יש נדמה לי עוד אחד בחיפה שיש לו חנות, שברח לי כרגע שמו, מתקן רשמי של מון בלן וכל מיני. יש את שמעון דנה בתל אביב בדיזינגוף 94 או 6, אני לא זוכר, דנה עתים. ויש במועדון העתים עוד שני אנשים שעושים עבודה כנראה לא רעה, ואולי עוד כמה אנשים שבביתם הפרטי. אז אני החלטתי שאני הולך להיות עוד אחד מהאנשים שעושים את זה כרגע באופן פרטי לעצמו, ואולי בעתיד לחברים ושאר חברי מועדון העתים. אילכך, אני הזמנתי לי חבילה. אני פתחתי רק את הניילון החיצוני כדי שלא יופיע כאן הכתובת שלי בבית, אבל אתם יכולים לראות שזה עדיין סגור. Hier offenen, תפתחו מכאן. ואכן, אני אקח, אני אפתח את זה עכשיו לייב מול המצלמה. טלאם. אוקיי. מה יש לנו פה? כל הדרך מ-Isle of Wight, אי שם, בים שמקיף את אנגליה, את האיים הבריטיים. אוקיי, אז יש כאן חבילה אחת, חבילה שנייה, וזהו, זה ריק. אז ככה, הדבר הגדול הראשון שאני קניתי לי פה, הוא ארוז יפה ומולחם, שקית מולחמת. יש כאן ספר תיקון עתים, שנדמה לי המהדורה הראשונה שלו יצאה בשנות ה-90, עוד כבר מהדורה רביעית, כיוון שזה אמור לשמש אנשים ממש בבית מלאכה ובסביבת עבודה, אז תרחו וקרחו אותו עם לופ כזה. אני אצטרך ליישר נראה לי את חלק מהאוזניים, שיהיו כולם באותו אורך, כדי שיהיה נוח לדפדף בו ולהישאר באותו עמוד. וזה ה-4th edition של Pen Repair של מרשל ואולדפילד. אני לא יודע אם יש קשר למייק אולדפילד. כמו שאתם רואים, הרבה מאוד פרקים על הרבה מאוד דברים. יש לי כאן הרבה מה לקרוא. על ההיסטוריה של חלק מהיצרנים, על שיטות מילוי שונות ואיך לתקן אותן. עד כדי איך לתקן גם ציפורנים וכל מיני, איך לעשות גולדפילד מחדש, הולך להיות מעניין. מעניין אותי פשוט ללמוד את זה ואולי להתעסק בזה כתחביב בהתחלה וכהכנסה קטנה בצד, אני לא יודע אם יהיה מזה כי אין לזה שוק מספיק גדול בארץ. חוץ מזה יש לי כאן עוד המשך קופסה קטנה. יש לי כאן כמה צינוריות מספר 14, 15, 16 ו-17 לעשות איתן תיקונים. הסקיקים האלה כמו שאתם תראו את רגע. קניתי לי גם בקבוק קטן של שלק, למרות שיש לי כמויות של חומר שאני לא יודע אבל רק באיזה מצב בריאות חיי מדף הם. וקניתי לי גם את הכלי הזה. השם של החנות זה נקרא The Pen Dragons, וכמו שאתם יכולים לראות משהו חדש וישן כאחד. כאמור זה מגיע כל הדרך מה-Isle of Wight. אני אשים את זה רגע בצד. הכלי הזה הוא פלייר שספציפית מיועד לשליפה עדינה של צוואר עט, נו, בלי לשבור בתקווה את האבונית יותר מדי. אז לצורך העניין יש לי את העט הנחמד הזה, שכמו שאתם רואים זה כאן אבונית, מה שנקרא ריפל של אדום, כתום כזה ושחור. אם זה לא היה נשלף בקלות, זה כן, אבל נגיד, אז אני יכול לבוא עם הפלייר המצחיק הזה, לתפוס אותו כאן בסקשן, ובלי הרבה לחץ, להפעיל טיפה כוח ולפרק אותו. אם הבן אדם הקודם שתחזק את העת, היה מדביק לא רק את הפייה הזאת בשלק בשביל לחבר סקיק חדש של דיו, היה גם מדביק את הנקודה הזאת שנוגעת בגוף, אוקיי? הנקודה שבה זה משתלב, היה מדביק גם אותה,
שלק זה חומר טבעי שעשוי מאיזה, תארגו אותי, אני לא יודע בדיוק, הפרשה של חיפושית תאילנדית כלשהו ש... כלשהי ש... ש... שאוספים ומכינים מזה משהו מעין לקה, אז עם זה היו משתמשים. וזה אפשר להמיס בקלות בחום פשוט, הייתי פשוט מחזיק ב-40-50 מעלות בקושי, אולי 60, מחזיק, מכוון כמו אקדח פן של שיער, במרחק של איזה 20-30 סנטימטר, קצת יותר רחוק כמובן, חום שאני יכול לסבול בידיים שלי בלי לחטוף קביעה, וטיפה מחמם את זה מסביב. פעם היו ממש מחמם את זה על נר וכל מיני דברים כאלה, היום ונורא, לא כדאי, במיוחד אם זה צלולואיד, זה יכול להידלק. זה יכול גם לעוות את זה, זה יכול סתם לשים, לפחם את החלקים, חבל. אפשר לחמם את זה טיפה, ולעשות מהדבר הזה מין נמס חזרה למין משחה כזאת, ואז זה יכול להישלף וכן הלאה. אוקיי, אז עד כאן לחלק הזה, ונעבור לחלק האומנותי. השלק לרוב נקנה באלי אקספרס יחסית בזול, אפשר למצוא בצורת מין צ'יפס כאלה. זה סוג של קסקסים מיובשים, פשוט מוסיפים לו אלכוהול. כאן יש לנו פשוט משהו כבר מוכן. אז ככה, שלק, use with care, keep away from heat and children, do not drink, do not inhale, always replace cap after use. אז אנחנו יכולים לראות שיש כאן נוזל דבשי קצת חום. זה מגיע בכל מיני צבעים, מצהוב לחום יותר כהה. ואפשר להשתמש בזה כמעין לקה לעץ, לעתים, אפילו על ציפורניים אני שמעתי שהיו משתמשים בזה. זה חומר שגם די טוב כדבק, אבל באופן כללי אתם יכולים לראות יש לו איזשהו צבע מסוים, סתם בשביל הקטע, בואו נראה איך זה עובד בתור משהו לציפורניים. יש לו את הצהוב שלו, אז זה ייתן איזושהי שכבה. אז אני אשים את זה רגע בצד, כבר עולה לי לאף הריח של הדבר הזה, דווקא ריח נעים. חוץ מזה, יש לי כאן שקית של גודל 14 וגודל 15, שזה שניים מהגדלים שקניתי. כנראה בדרך כלל אמרו לי 15 ו-17 הם השימושיים לווטרמנים, אבל לא לפי מה שמדדתי. אז בואו נראה. אם אני אלך עכשיו לקח אחד מה-15 ואחד מה-14, אז אפשר לראות שהוא טיפה יותר קטן, כמעט לא מורגש. אם אני אלך עכשיו ואפרק רגע את העת הזה, אז אני אראה שה-14, זה טיפה קטן, אני יכול למתוח את זה על פני הפתח. ה-15 לעומתו טיפה יותר גדול, אבל עדיין יותר קטן מזה, אז אנחנו לא רוצים שזה יחליק עליו בקלות, אנחנו רוצים שזה יגיע קצת מרווח. אוקיי. עכשיו מה שאני אעשה, נראה שעשו כאן עבודה די נקייה, זאת אומרת מישהו שהסיר את השלפוחית הקודמת, עשה ניקוי די טוב כאן של השאריות של הגומי הישן, אם הוא באמת התקשה והפך להיות כזה calcified, לא יודע, התאבן, אז השאריות שלו קורצצו מכאן די טוב. אני לא רוצה לשייף את הדבר הזה, כי הוא גם ככה מאוד דק, כמו שאתם רואים כאן באמצע יושב הפידר או הפיד, פתח צ'אנל מאוד מאוד רחב, זה בגלל שכאילו אם אתם רגילים, זה מעניין, זה כבר התייבש באוויר החופשי. אם אתם רגילים לפידים מודרניים, אז זה נראה ערוץ דיו מאוד מאוד גדול, אבל זה בגלל שזה פיד שעשוי מאבונית ספציפית, לפי איך שזה נראה, זה נראה כאילו אבונית שחור שציפו אותו באבונית אדום שחור שתואם את הצבע של שאר הגוף, שזה מעניין, אבל אוקיי.
בקיצור, אני לא רוצה לשייף את הדבר הזה, נראה לי שזה ידבק גם ככה, אני רק צריך לשים כאן את השלה כזה מסביב, ואז לשים על זה את השקיק. זה שיש לי כאן פתח בגודל נכון, זה עוד לא אומר שזה הדרך הנכונה לעשות את זה, כי יש עטים יותר גדולים יותר קטנים, במקרה זה אחד העטים יותר קטנים. כשזה סגור, זה יושב כאן. כשזה בפנים, אוקיי, זה משפריץ החוצה עד לכאן, זאת אומרת שיש לי כאן חתיכה די רצינית שאני רוצה לחתוך אותה. אוקיי? אז את הספר הזה אני הולך עכשיו להוריד. אני פעם אחת אחתוך את פתח את עצמו, הגוף. פעם שנייה, אם זה פתח הגוף, זה כאן, אני רוצה את קצה הניפל. אוקיי, זה חתכתי. ועכשיו, אני גם לא רוצה שזה יהיה על המילימטר, אני אקח עוד 2 מילימטר, ועשה לי חיתוך יותר בנוי. אז הנה כאן אני סימנתי. אוקיי, אני אקח עוד איזה 0.5 סנטימטר אחורה, וכאן אני אעשה את החיתוך. אז אם עכשיו אני שם את זה בקצה הפטמה שתודבק, ואני הולך כאן טיפה אחורה, אז זה בערך העומק שבו זה ייכנס לגוף. שזה בערך פחות בערך סנטימטר מהקצה, וזה בסדר גמור לי. אז בוא עכשיו, זה פחות דיו, אבל זה יהיה יותר מדויק. עכשיו צריך כמובן לחתוך את זה משהו יותר ישר, אני צריך לעשות חזרות על הדברים האלה. אני פותח לעצמי את מפסק את הפתח של השלפוחית הזאת. אני לוקח את הפטמה הזאת. לוקח את השלק. משלק בזהירות מסביב לפטמה שהיא אחיד מכל הכיוונים. שכבה קטנטנה של השלק. ועכשיו אני בא עם הפינצטה ומלביש צד אחד, צד שני, ויש לי כאן, אני קצת מסובב את זה כדי שיהיה לי השלק אחיד מסביב, וזהו. בנקודה הזאת זה עדיין מסתובב חופשי, זה לא משהו שיתקשה בקצב של סופר גלו בשום אופן. ננקה את זה, למרות שכשזה יתקשה זה פשוט יהיה משהו טיפה עבה שיהיה חיכוך מול הגוף, וזה בסדר. ועכשיו בנקודה הזאת, בניגוד לציפורן שלי שפשוט כבר באוויר זה כבר cured, מה שנקרא, זה לא התייבש, זה cured, אני לא זוכר איך להגיד את זה בעברית. הסקיק הזה יושב לו מחובר לעת. יש כאלה שאומרים שעה, שעתיים, ואנשים שאמרו לי 24 שעות. אני כרגע לא הולך לגעת בעת הזה עד למחר, אני פשוט אמשיך להראות לכם מחר איך זה נגמר. בעזרת פלאי העריכה. וזהו, זה כל העומק שזה אמור להגיע. מה קורה כשזה לא קורה? נעשה רגע זום אאוט ואני אדגים לכם. אז כאן יש למשל את שולחן נאה, את שולחני. קניתי לי גם את המעמד הנחמד הזה, מצאתי באיביי שאתאים לו, אבל קניתי את שניהם לחוד. זה מעמד שולחן סטנדרטי של וואל אברשארפ, ואת שולחני של וואל אברשארפ. ומה שקורה כאן זה את, דרך אגב, אני לא יודע אם במקור היה לו גם איזשהו מכסה שאפשר לקחת איתו, אבל אין כאן שום הברגה או משהו שנראה שאפשר לסגור עליו מכסה אחר. על כל פנים, על הגוף הזה, זה הגיע עם סקיק, אבל אם אני אפתח אותו כאן בעדינות, אתם
אתם תראו שהסקיק קצת יותר ארוך. אני הכנסתי פשוט את הקצה ככה פנימה הפוך, אבל במקור הדבר הזה היה פשוט מעוך בתחתית, בגלל שמי שהחליף אותו לא קיצר אותו נכון. אבל ככה אתם יכולים לראות איך זה נראה כשזה מורכב. בסוף אתם יכולים לראות כאן שזה מודבק עם שלק או משהו דומה. אני מתאר לעצמי שזה שלק כי אני רואה כאן את הצבע החום שרומז. אחרי זה טובלים את זה באבקת טלק. עכשיו כשאני אומר אבקת טלק אני מתכוון טלק אמיתי. אתם רואים, זה היה פשוט מקובץ ומעוות, אני הפכתי לו את הקצה כדי שזה ייכנס איכשהו, אבל זה לא הדרך הנכונה לעשות את זה, פשוט זה ארוך מדי במשהו כמו לפחות חצי סנטימטר, עדיף אפילו טיפה פחות. על כל פנים, אחרי זה מורחים את זה באבקת טלק, ואני מדבר על אבן טלק אמיתית, לא הטלק שעשוי קורנפלור שמוכרים בקופות חולים, בבתי מרקחת זאת אומרת. כרגע אני פשוט אכניס אותו as is חזרה, ואני פשוט יודע שזה מתכווצ'ץ' בקצה. מה שקורה זה, אם זה מתכווץ' בקצה, שני דברים קורים. קודם כל, יכול להיות שהוא לא יחזור לגמרי לצורתו המקורית כשהוא יחזור, כשאנחנו עושים את ה... כשאני מרים כאן את המנוף. למה אני לא מצליח להגיע? בדיוק קצצתי ציפורניים. תראו מה זה. צריך ציפורניים לגיטרה ולתיקון דברים קטנים. לעומת זאת, אם עושים, מנגנים בבאס, צריך בלי ציפורניים. חיים קשים מאוד. החלטות. בקיצור, אז כאן, כשאתם במצב הזה שאתם משחררים חזרה את הלחץ מהסקיק, אז יש סיכוי שהוא לא יחזור, נגיד, לגודל המקורי שלו, ואז הוא לא ישאב מספיק דיו, או להפך, אולי הוא חוזר לגודל המקורי ושואב דיו, וכשזה הפוך, זה מגיע לקצה, ואז... אחרי כמה פעמים, פשוט יישאר שם טיפה דיו שלא תשתחרר, בגלל שזה מסובך ומסובב ומוקבץ', ואז תמיד יישאר כאן איזה טיפה של דיו בקצה, ויהיה קשה לשטוף אותה. קיצור, יש סיבות טובות לקצר את הסקיק לפני שסוגרים אותו. אז זה לשמחתי מה שאני עשיתי עכשיו עם העת הזה. אני קיצרתי אותו לגודל הנכון שיתאים לגוף. נכוון עוד פעם את הפוקוס. אז קיצרתי אותו לאורך שבאמת יתאים לאורך הגוף, ועכשיו אחרי שזה יתקשה פה כאמור 24 שעות אני אתן לו, לפחות 12 עד הבוקר, ואז אני אכניס אותו חזרה לכאן ואפשר יהיה לשאוב לתוכו דיו והכל יהיה שמח. בדומה יש לי כאן את העת הזה, רק שכאן גודל 15 לא נראה לי יהיה מספיק טוב. כאן אני אצטרך נדמה לי גודל 17. זה גבולי, מקסימום אפשר לרדת ל-16, לא מפסידים יותר מאיזה 3-4-5% בנפח של הדיו. זה לא סיפור גדול. ונעשה אחרת. אם במצב כזה, אז אני מודד בעזרת כלי סופר מדויק שהמציאו הסינים שנקרא מקל אכילה. אז אם אני בודק מה האורך שלו ואני מסמן לי כאן עם האצבע את האורך, אז אני הולך לבדוק את עומק הגוף. אני רואה שזה עוד כמעט סנטימטר שלם פנימה. אז אני עכשיו אסמן לי כאן עם האצבע, אני אבדוק את זה. מהקצה ועד לכאן, לבריאות, יש לי כאן סנטימטר שלם הפרש, וזה נראה לי שאפשר אפילו להרכיב אותו ממש בלי לחתוך. לוקח את השלק, מורח לי טיפה על הפיטמה הזאת. יפה. יש כאלה שאומרים שאם זה זז יותר מדי בקלות, וזה זז לי כרגע מה שנראה לי, מרגיש לי יותר מדי בקלות, אז הולכים המהדרין ומלבישים עוד קצת שלק
מסביב כאן, שידביק אותו למקום. כך או אחרת, אני מקווה שבזה אנחנו סיכמנו את ההרפתקה הזאת. יש לי עכשיו כאן שלק מבפנים ומבחוץ על הסקיק. אני רואה שהוא לא לגמרי צמוד לסוף, אבל אני חושב שזה יהיה בסדר. אם אני לוקח את הגוף, מוריד את המכסה ומסתכל מה יקרה כשאני אכניס את הסקשן חזרה לתוך הגוף, אני רואה בצד האחורי שיש לי אכן מרווח אפילו די קטן, שבקושי זה 6-7 מילימטר, אבל זה אמור להיות בסדר. וכדי להיות בטוח, אני אעשה עוד פעם מדידה עם מקל האכילה. מגיע כאן לקצה האחורי, מסמן לי עם האצבע איפה אני נמצא את האורך. אם כאן אני שם את הציפורן, איפה שקצה הסקשן, אוף, ציפורן בקצה הסקשן, ואני רואה שיש לי מרחב נשימה של כחצי סנטימטר, אפילו, לא יודע, 4 מילימטר אני חושב. ועכשיו יש לי עוד סקשן עם הדבקה בקו יחסית ישר, could be better, קצת התלכלכתי, אבל זה ירד במים, זה חומר טבעי, משתמשים בזה אפילו במאכלים, אז אני מתאר לעצמי שאין בעיה, זה לא חומר רעיל או משהו, וזה עכשיו יושב, יתייבש לו, יתקשה לו עד הבוקר. 346 minutes later. אפשר לראות שההדבקה, אפילו אם קצת גסה בשביל ניסיון ראשון שלי, עברה יפה. אני יכול למשוך את זה טיפה, הגומי לא זז מהפיטמה הזאת. יכולים לראות כאן את הלקה הזאת, את השלק שהתייבש והתקשה. ככה זה נראה בסוף. אתם יכולים לראות זה גם על הציפורן שלי, זה לא ממש התקלף כאן, אני קצת קרצצתי את זה עם הציפורן לראות כמה זה קשה, אבל סך הכל אנחנו מדברים על חומר שאמור להתקשות ולהיות קצת דביק, וזה עשה את העבודה. בואו נראה את האחרים. כאן כמעט נקי, אבל די יפה. והשלישי, למרות שאני חושב שהוא הוא השלישי שעשיתי, ובאמת הוא יצא הכי יפה משלושתם. אז בקיצור, זה הניסיון ראשון שלי בינתיים להחליף שלפוחיות כאלה לעתים. סליחה, שלב הבא כמובן מאוד חשוב. הלטקס, כדי שיחזיק מעמד, צריך אבקת טלק. עכשיו אנחנו מדברים על טלק אמיתי שעשוי אני לא יודע, זה אבק של איזשהו סוג של מינרל שנקרא טלק, עד כמה שאני יודע, שזה ממש סוג של סלע כזה שתוכנים אותו. אנחנו לא מדברים על טלק של סופר פארם שעשוי מבעצם קורן פלור עם ריחות. זה מה שמוכרים די בזול באי-ביי, באלי אקספרס, בשביל בגדי לטקס וכל מיני כאלה. אולי תמצאו את זה באגף צעצועי מין וכל מיני, אבל תכל'ס זה מה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים 100% טלק טבעי אמיתי. יש מי שפשוט יפתחו את זה ויתפתפו קצת וימרחו בעדינות עם האצבע. אני הלכתי על שיטה קצת יותר פשוטה, של לקחת איזושהי צנצנת ישנה, לשים בתוכה קצת. פשוט פיזרתי מתוך הבקבוק ההוא שראיתם. אני טובל בזה, כמו שאתם יכולים לראות, את הסקיק עם האצבעות. אני מפזר את זה לכל האורך שלו בצורה אחידה, כמה שאפשר. מנער את המיותר. אולי כן צריך קצת בקצה, בכל זאת טיפה עוד. אני יכול לקחת ככה על האצבע. וגם על הצד הזה. אוקיי, ונוריד את זה מהסקשן. אין לו מה לעשות שם, זה סך הכל אמור להגן על הלטקס שלא יתייבש מדי ויתקשה בטרם עת.
עכשיו ניקח את העט שאליו זה שייך. אני פותח חזרה את המכסה. יש לי כאן את הגוף. אני עושה דבר כזה. אני רוצה, כיוון שכשזה למעלה, הבר של הלחץ יכול ליפול לתוך הגוף. אני רוצה לעשות את זה ככה, כדי שבטוח יהיה בתחתית הגוף, בעזרת כוח המשיכה. ובאותה הזדמנות אני גם אסובב את זה כדי שיתאים את הצד הזה של הפיד למעלה, כדי שהמנוף, הלבר, יהיה לי בכיוון של הציפורן. זהו, אני תוקע את זה פנימה, אני רואה שבלחץ זה מתאים, אפילו טיפה ימינה שמאלה כדי שייכנס עד הסוף. אוקיי, שיהיה לי התאמה עד כמה שיותר טובה בין הגוף לבין המדפס. אני יכול לעשות אולי עבודה טיפה יותר טובה, אבל סך הכל, הנה, וניקיתי אותו משאריות הטלק. מה שחשוב להבין כשמנקים את ה... רגע פוקוס, מנקים את העטים הישנים האלה, בניגוד לעטי פלסטיק וכאלה מודרניים, אי אפשר לטבול אותם מעבר לכאן. כאן כמובן יכול להיכנס נוזלים, ואנחנו לא רוצים שיכנסו נוזלים לתוך הגוף, איפה שהסקיק אמור להיות יבש ושמור שם עם הטלק. ומרגישים את זה כרגע שזה אמור לעבוד. אני אסגור אותו חזרה, נניח בצד. אותו סיפור אני אעשה לעת הזה. פותח אותו, מכין לי, לוקח טלק. יפה יפה, על כל הלטקס באשר הוא. נשים גם קצת כאן, מנער את המיותר, יש לנו אותו מקומח יפה, כמעט בצורה אחידה, עד כמה שאפשר. אוקיי, מכניס אותו לגוף, שוב דואג שהמנוף יהיה כלפי מטה, דואג שהציפורן תהיה כלפי מטה בתאום, ונכנס עד הסוף, מתאים את הסגירה. אם זה היה הולך חלק מדי ולא מתנגד, אז הייתי סוגר את זה עם עוד טיפה של לק. זהו, זה עוד עת שני שעכשיו מוכן. והנה העת השלישי. כאן זה האחד שלא הייתי צריך אפילו לגזור, כי כל גודל הסקית נכנס לתוך הגוף. כאן אני גם סגרתי עם טיפה של לק מבחוץ, ואפשר לראות שזה די התקשה. זה עדיין מבריק טיפה מבחוץ, אבל כאמור הגומי תפוס חזק ולא מחליק החוצה, כמובן דבוק היטב. אז גם אותו אני פשוט אסובב כאן וטיפה אקמח אותו מכל הכיוונים. שוב את המנוף כלפי מטה, כאן את הציפורן כלפי מטה, ואני משחיל את המנגנון הזה לתוך הגוף, והוא נכנס פנימה בכוחות עצמו. יש לו התנגדות מספיקה, אני יכול לקחת ולנגב את זה עם אצבע יבשה. זהו, אנחנו עקרונית מוכנים לפעולה. לכבוד העת העתיק הזה, שהוא לדעתי בסביבות ה-1919-1920, אני לא בטוח, אני בקיצור Ancient Copper של Diamine. שלב ראשון, אני לוקח ו... פותח כאן את המנוף, ככה אני דוחס את השלפוחית שבפנים. אני טובל עד לגובה, אני כמובן כאן למטה נמצא איפשהו פתח השאיבה, אז אני אתבול את זה עד קצת אחרי התחלת המדפס. ועכשיו אני פשוט סוגר, מקבל חזרה את הצורה שלו והתמלה. אני יכול לעשות זה עוד פעם, פעמיים למלות יותר, אבל אני לא צריך.
רק כדי להוכיח שזה אכן התמלא. אני יכול כאן לפתוח את ה... בעדינות, רק בשביל ההדגמה, לפתוח את המנוף ולהראות לכם שכאן בצד הזה, הנה, מטפטף לו הדיו, ממלא את את הפיד, מבעבע אפילו דרך חור המנשם, ובסוף אם אני ארים את זה יותר מדי, זה יטפטף לי גם לנייר. וזאת הסיבה שלקחתי את העט הנחמד הזה. בהחלט יש לו line variation נחמד. זה עט פלקסי למדי, כמעט wet noodle, אבל לא, לא, לא בדיוק, אבל ממש קרוב. זאת הייתה עוד הרפתקה קטנה שהתחילה בתור אני צריך לתקן לעצמי את, והמשיכה לכיוון היי, אולי אני אתקן גם לאנשים אחרים אתים, ואני אדכן אתכם כשיהיו עוד התפתחויות בהרפתקה הזאת. בינתיים אני אגיד לכם להתראות. אני אבקש מכם לעשות לי לייקים, סאבסקרייבים, ולהוסיף הערות למטה בדובלידו, אם יש לכם הצעות לעוד נושאים שאני יכול לחסות. ו... אופה. כן, זה בהחלט צבע יפה. ואני אנסה להגיע לזה בפרקים הבאים של הסרטונים פה. ועכשיו יצא לכם לראות גם את Ancient Copper מקרוב. אחלה דיו נחמד בצבע אדמדם מלא בשיידינג. כמו שאתם רואים, מחליף כמעט עד שחור מכתום חום וכן הלאה. אז עד לפעם הבאה, להתראות.